לתושבי אשקלון, חג חנוכה שמח ומאיר. בפתח דבריי אני רוצה לציין שכל הכבוד סוף סוף ככה לפני חג החנוכה אנחנו מקיימים ישיבה בלי הגבלות של זמן, שכל אחד יאמר את הדברים שלו, וזה נכון לעשות את זה. אני מקווה שפעם אחת ובאמת תהיה ישיבה עניינית, בלי זמן, שאנשים יוכלו להתייחס באמת ובתמים לנושא התקציב, הרי הוא נוגע בכולנו, בכל תחומי החיים שלנו. לכן אתם לא חייבים להסכים איתי, זה בסדר. אך יכול להיות שאני מאירה משהו שמה שרואים מפה לא רואים משם. יחד עם זאת, אם מחפשים בשורה לעיר בתקציב 2017, אז לצערי אין בשורה. רוב התקציב הוא העתק הדבק משנה קודמת, וחלקם אף משנתיים קודמות, וזה מאכזב מאוד אותי באופן אישי. אין הסקת מסקנות, אין הסבר לאן התקציב שיועד לפרויקטים שונים, לאן הוא סב, מה נעשה איתו. על שקיפות כבר דיברנו מספר פעמים. הרי אם אין מה להסתיר, מדברים על הכל. בעמוד 13 בחוברת, בתחומי השקעה מועדפים, נראה את הפרויקטים שנשאלו עליהם כל כך הרבה שאילתות בישיבות מועצה. כגון מעונות יום, ששוב, גם כאן אנחנו רואים שהתקציב 21 מיליון ש"ח. מה נעשה עם הכספים בשנים עבר? עכשיו זה היה מתוקצב אותו דבר. בינוי ושיפוץ מעיין שרה, 11.2 מיליון. בניית מרכז לחינוך ימי, 9.4 מיליון. הקמת מרכז יום רב תכליתי לנכים, 8.8 מיליון. עוד המון פרויקטים מועדפים שאנחנו לא יודעים מה נעשה איתם. דרך אגב, מתוך 153.3 מיליון, 90 מיליון לא בוצע כלל. אם יש לזה הסבר, אני אשמח לשמוע. אני אשמח לקבל מה נעשה עם הכספים האלה בשנת 2015-2016. כמו כן, הניסיון לאזן את התקציב מגיע על ידי צמצום פעולות ותקציבים. כשקראתי את ספר התקציב, זה נראה לי יותר ספר המלצה ולא ספר ביצוע. לדוגמה, בדוח הרבעוני בעמוד 4, שם פעולות חינוך בתקציב השנתי. פעולות חינוך בתקציב השנתי הוא 215,573 מיליון, ביצוע מצטבר 139 מיליון, כך שהסטייה של 14% מהתקציב לא השתמשו ב-22,648 מיליון ש"ח. תמוה, לא? מה נעשה עם ה-22 מיליון ש"ח האלה? ואם בחינוך עסקינן, אין ספק שעם השנים החינוך הוא בירידה. בירידה באשקלון, וגם ההשקעה בשנת 2017 יהיה רק 39.22%. להזכירכם, בתחילת הקדנציה דיברנו על 50% השקעה בחינוך. אז אמרנו, האמת שיותר התעמקתי בחינוך ובחינוך הבלתי פורמלי, מתוך 13 מיליון בחינוך לתרבות, יש רק 50,000 ילדים לצרכים מיוחדים, למרות שהם מהווים 6% מתוך האוכלוסייה, פחות מ0.5% הם מקבלים. אני מתפלא איך לא נשאלו שאלות פשוטות גם בתקציב, כמו בעמוד 163. צמצום התקציב, איפה בן דוד? צמצום התקציב לגבי עיקור וסירוס חתולי רחוב מ-250,000 ל-200,000. למה הוא לא שאל מדוע? נתן לו הזדמנות. בנושא תברואה בעמוד 172, פעולה 70-205, טיפול בגזל. מדוע עלה מ2,800,000 ל4,940,000? בעמוד 85, פעולה 20,500, רזרבה לשכר ופעולות, 18 מיליון מקצה. לאן זה הולך? רזרבה לשכר? זה כסף שאמור להיות מיועד לפרויקטים חברתיים. האם נכנס לשם? אין ספק שישנה מגמת ירידה של הכנסות עצמיות מתוך התקציב הכולל, כך שתושבי אשקלון הולכים לקבל גזרות חדשות. עכשיו ראיתי שיצא מכרז למדידה מחודשת של בתי המגורים, ומשום מה יצא שכולם צריכים לשלם ארנונה נוספת. וזאת בלי שום קשר להעלאה השנה של משרד הפנים. זאת בנוסף לחנייה, צהרונים, קנסות מכל עבר. התושב ישלם. כל מה שהבטחת שלא יקרה קורה עכשיו ביתר שאת. ושלא נתחיל לדבר על עסקים. רק אתמול הסתובבתי במדרחוב וראיתי 12 עסקים שנסגרו. האם ככה נראה מנוע הצמיחה של המשק בכלל ושל אשקלון בפרט? הזנחה במדרחוב מתבטאת גם בלכלוך. במדרחוב, ואין פלא שאשקלון נמצאת אחד לפני האחרונה בכוח הקנייה. אבל הייתה כאן כתבה
הנושא של עסקים שנסגרים. אז חזרתי שוב לחזון ראש העיר, אולי משהו ממה שהבטחנו לציבור עוד נותר. החזון נשמע לי עכשיו כמו בדיחה, לא מצחיקה בכלל. אשקלון תהיה עיר שתושביה גאים לחיות בה. עיר בעלת מערכת חינוך מהמובילות בארץ. עיר משופעת במקורות תעסוקה. שהדור הבא לא נוטש אותה, אלא שב ומקים בה את ביתו. עיר תיירות בעלת רצועת חוף מהמרשימות בישראל, עם עשרות בתי מלון, אטרקציות, מקומות בילוי. עיר שכיף וטוב לחיות בה ולגדל בה ילדים. אנחנו 3 שנים כבר אחרי. תושבים שגאים לגור בעיר אשקלון, העולם, מתי יהיו אנשים גאים לחיות בעירם? כשהם עצמם יהיו שותפים בבניית העיר. ולא ירגישו מנוצלים עם גזרות חדשות. ומה עם חברי המועצה? אפילו להם אתם לא ממש נותנים לפעול. לכל אחד ואחת מהם יש קשרים ברמה הארצית, כך שיוכלו להביא תקציבים לעיר. אך פשוט לא נותנים להם לפעול. למה? מפחד, קרדיט, כבוד, אגו, איך שלא תקראו לזה. תבינו, הקרדיט בסופו של דבר הוא של המנהיג, לא של כל אחד מהם. תראו איזה פיתוג יצרתם לכל חברי המועצה. מערכת חינוך מהמובילות בארץ, האומנם. אז הבטחנו, 26 תלמידים בכיתה, הסעות חינם, ארוחה חמה לכל תלמיד, ביטול חטיבות ביניים, צהרונים חינם עד השעה 5. ככה זה כשהכל מתחיל בחינוך. אנחנו מדשדשים גם בבגרויות, אנחנו לא במקומות טובים בכלל בנושא של החינוך. עיר משופעת במקורות תעסוקה, אז הובטחו 10,000 מקומות עבודה. טוב, אנחנו לא מכלילים את כל המקורבים, כן? תעניקו לאדם את החירות והכבוד שהוא יכול להביא הביתה פרנסה. השאירו לו את החירות. רוב הצעירים והמצליחים עוזבים בכל בוקר את העיר ויוצאים בדרכם למרכז, היות והם משכילים ומוצלחים מדי במשרות המוצעות באשקלון. עיר שכיף וטוב לחיות בה ולגדל ילדים. אז לידיעתכם, אשקלון העיר המזוהמת מספר 1 בארץ. זה בא לידי ביטוי באחוזי התחלואה, מקרי המוות, דווקא אצל החלשים אצלנו בחברה. תינוקות וקשישים שמערכת הנשימה אינה חזקה דיין. חברת חשמל, קצה, ועכשיו גם אתר הפסולת שמגיעים כולם לאזור התעשייה. גם איזה מפריע. אפילו אני חושב שבני אדם זה מפריע. קצת כבוד. גם אתר הפסולת שמגיעים כולם לאזור התעשייה הדרומי של אשקלון, החצר האחורית של המדינה. ערים במרכז מפגינות, ושוב מביאים אלינו את כל הזמן. אם כל תושב היה מבין ויודע את דרגת הסיכון שהוא מביא את משפחתו לחיות, הייתה קמה כאן כל זעקה שלא נשמע בארץ. וכאן אתם הקברניטים שאחראים על בריאותנו. משלמים לכם כסף להשתיק אתכם? מה בפועל? ארנונה עלתה ועוד תעלה. דמי חניה בכל רחבי העיר שהולכת ומתפשטת. אלפי קנסות ביום לתושבי העיר. פיזור של מיליונים על מסיבות וחגיגות רעבתניות שיום לאחר מכן קמים למציאות עגומה. היכן מקומות בילוי ואטרקציות שהובטחו? מינוי מקורבים ואנשים מחוץ לעיר לתפקידים בכירים בעירייה. עסקים קורסים, אשקלוני קונה מאשקלוני, מי אמר מתי. הסכם הגג תופס תאוצה, עוד חלום ומלא הבטחות שלא מתגשמות. במיוחד לאור העובדה שהבעיות בשכונות, בתעסוקה ובחינוך ממשיכות. אני מבינה שהטרנד החדש הולך להיות הסכם הגג. יש פקקים, הסכם הגג. אין תשתיות, הסכם הגג. שכונות ותיקות, הסכם הגג. תחבורה, הסכם הגג. תעסוקה, הסכם הגג. תבינו, עד שלא תיקחו אחריות להוביל עיר שלמה, תכינו תשתיות, חניות, כבישים. מה שצריך להוביל אתכם זה איכות חיים של התושבים. לא כמות התושבים שמגיעים לכאן. איזה אוכלוסייה מגיעה לכאן? האם אנו כעיר מוכנים לקליטה מבחינת כל התשתיות? האם 3 שנים לא היה זמן מספיק להכין זאת? אם זה כל כך טוב, מדוע ערים אחרות סירבו להסכם הגג? אז מדוע לאשר תקציב שממילא לא יתקיים כפי שהוא? בסיכום אני חייבת לציין בהתחלה אישית, באמת, שליבי עמך מתאמה. אני מבינה שאתה עובר ימים לא קלים. אני לא אוהבת לומר, אמרתי לך. אך בהחלט ניסיתי להזהיר, להניע, לפקוח את עיניך. אולי באמת לא ידעתי עד כמה לחצים היו עליך. ואני מבינה שגם המשפחה שלך משלמת מחיר בגלל פעולותיך. האם עלינו כחברי מועצה לבחור בין אדם אחד לבין תושבים רבים שסובלים הם ובני משפחתם וקוראים תחת הנטל של המיסים, הפיטורים, העוול שעשיתם כהנהלה במשך 3 שנים?
התשובה חייבת להיות מחויבת לציבור. הבטחנו כל כך הרבה, וכל כך מעט נעשה. ותבינו, מה שלא צומח נובל. עיר שאינה מתקדמת לא נשארת במקום, אלא חוזרת אחורה בזמן. כל כך הרבה אחורה. ומה שאתה צריך לראות ואם זה אכן מעניין אותך, הוא טובת הציבור. אך ורק טובת הציבור. חג שמח שיהיה לנו ניסים קטנים כגדולים לתושבי העיר אשקלון. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח לכולם. אני חייב להגיד שקבע כל כך גבוה שאני באתי קצת לאומץ. טוב, ראשית,